מה קורה כשאתה מגיע לסוג של מבוי סתום מבחינת ההבנה של האחדות? נו, מה קורה? זאת אומרת, כי אני, אחרי שחקרתי כבר את כל הרצונות שלי וכו' וכו', בוא תעשה טובה, תגיד מה אתה רוצה. אוקיי, לא, בסדר. מה אתה רוצה? אני רוצה לדעת, אני מרגיש שהגעתי לסוג של מבוי סתום, זאת אומרת שמצד אחד אני מרגיש כאילו הבנתי עד הסוף, ומצד שני אני מרגיש ששום דבר השתנה כאילו. אם היית במפגש הקודם, אז בדיוק מישהו שאל את השאלה שלך, ונתתי לו תשובה בדיוק לשאלה הזאת. יכול להיות שלא ראית את המידה שלך. אתה גם עוד לא ראית אותו, כי עוד לא שמתי אותו. אוקיי, אז בגלל זה לא ראיתי אותך. לא, אבל היית צריך לבוא. אוקיי. עכשיו אני אסביר לך משהו. עכשיו תקשיב. תקשיב משהו מסוים. בתוכך יש שני בני אדם, אוקיי? אוקיי. יש את ההוא שהם מביאים, יש אפילו כמה בני אדם. יש את ההוא שאין לו שום שאלה, יש את ההוא שמנסה למצוא את התשובה ומוצא אותה, כל פעם מחדש, ויש תאו שלא מגיע למפגשים. עכשיו, אני מדבר בתוכך. עכשיו, בוא אני רוצה להסביר לך משהו. ברמה האינטלקטואלית, נניח שאתה יכול לכתוב ספר שיראה די דומה לספר הזה, ויהיה כתוב בו דברים שאחד ושתיים ושלוש, בסדר? כן, עכשיו, אבל הקטע הוא שברגע שאתה יוצא מהדלת, ואתה כאילו רואה מולך בית, חנות, אנשים, אתה כאילו עובר למצב תודעתי אחר, אתה כאילו לא נמצא בשכל הזה. כשאתה מדבר עם מישהו ברחוב, אתה לא מנתח את כל הניתוחים. זה בדיוק הבעיה. כשאני צריך לעשות מאמץ שכלי ממש כדי להתרכז, אני לא יכול להבין את זה לחיי יום. יפה, בדיוק. זה בדיוק. אז אנחנו מדברים עכשיו. רגע, חכה. שנייה. עכשיו, היתרון הגדול בלהגיע לפה, זה שפה יש לך את התרגולות, אבל זה מעבר... זה מעבר לדו-שיח. כאילו, אם אתה נגיד יושב בבית, לדוגמה, על הוידאו, אתה רואה את הוידאו, ראית את הוידאו, עכשיו איך שנכבה הוידאו, חזרת להיות מי שאתה. וכאילו, זה הסיפור. עכשיו, אתה לא מצליח להדביק את מה ששמעת במקולת שאתה אומר לו, אני רוצה חלב, אתה לא מצליח לחבר את האינפורמציה לשם. עכשיו. בעיקרון, גם להגיע לפה, זה לא האידיאל הכי גדול. בוא ננתח את זה, בסדר? אנחנו מנתחים את זה עכשיו. מה המטרה הסופית? המטרה הסופית זה בעצם לחבר את מה שאתה יודע ליום-יום, למה שאתה עושה, נכון? עכשיו, פה זה מגדיל את הסיכוי לחבר את מה שאתה יודע למה שאתה עושה. למה? כי פה יש לך עוד אינטראקציה שהיא מעבר... לאינפורמציה. זאת אומרת, עוד פעם, שאתה יושב מול מחשב ושומע את הרצאה, או נגיד קורא מאמר, אתה אחר כך צריך לעשות את החיבור בין הנאמר לבין החנות, בסדר? לבין ההוא שאתה... בדיוק, לחבר את זה לשכן בבוקר שצועק, חאומי למה אתה צועק, איך זה קשור עכשיו למה ששמעתי בהרצאה? בסדר? אתה צריך כאילו להדביק את זה. עכשיו, פה הכוונה במפגש פיזי, יש יותר קל לך, אתה לומד יותר טוב להדביק את מה שאתה לומד לפיזי. למה? כי פה קודם כל אתה באינטראקציה פיזית עם אנשים לפי צורת חשיבה מסוימת. זאת אומרת, נגיד בבית אתה שומע את ההרצאה, אחר כך יצאת בעולם, רגע, מה? כאילו זה שני ממדים שונים. אבל פה זה יותר דומה לחיים האמיתיים. ואז אם נגיד לדוגמה, נגיד אתה מדבר איתו בהפסקה נגיד, ואתה מדבר איתו בקו חשיבה מסוים, אז רק כשאתה פוגש מישהו אחר, יותר קל לך לדבר גם עם מישהו אחר באותו קו חשיבה. אוקיי, מה אני בעצם מנסה לומר? שלהגיע לפה פיזית יש יתרון, כי יש פה יותר אינטראקציה שדומה לאינטראקציה שבחוץ, והחיים הגשמיים שפה הם באופן יחסי, הם יותר רוחניים, מהבחוץ, ולכן אם אתה מגיע לפה פיזית ובהפסקה אתה מדבר עם מישהו וכו' וכו', אז זה מגדיל את הסיכוי שאחר כשבחוץ תדבר עם מישהו שזיהה על אותו, שתהיה באותו פוקוס. זה דבר ראשון. Okay. עכשיו, דבר שני, כשאתה מגיע לפה פיזית, אז לפעמים אני גם שומע אותך מדבר משהו בהפסקה לפי תומך. Okay. כי לפי תומך זה האותנטי בעצם. לא יודע אם זה אותנטי, לפי תומך זה השני שבתוכך. ואז אחר כך נגיד בדו-שיח אני יכול לתת לך פידבק
על מה ששמעתי אותך מדבר בהפסקה, אתה מבין? ואז זה בעצם הופך לרמת הדיבור הממשי. אוקיי? עכשיו, אבל גם זה לא שיא האופטימלי. למה גם זה לא שיא האופטימלי? כי גם פה, לפעמים הדו-שיח הוא עדיין בצורה מופשטת. ואתה אחר כך צריך לקחת אותו ולהדביק אותו לחיים אישיים שלך. נכון, לא, אני אומר, גם פה. כן, אוקיי. לא, אבל זה עדיין יותר טוב מה שאתה שם, יש עד הוידאו. כן, זה וידאו, זה וידאו, זה סתם זה וידאו, זה לא אמיתי, זה וידאו. זאת אומרת, זה וידאו, אבל הנה העולם האמיתי. פה זה כאילו השכל של הוידאו בעולם האמיתי, אוקיי? אבל אני אומר עוד דבר. גם פה, אבל לפעמים שמדברים, זה דברים שאחר כך אתה צריך להדביק אותם לחיים שלך. עוד פעם, יותר קל לך, כי הנה זה יותר ממשי. כאילו, אתה לא עובר שינוי תודעתי, אתה מבין מה אני מנסה לומר? שאתה יושב ליד מחשב, אתה כאילו במוד מסוים של אינטרנט. או שנקרא ספר. כן, או ספר. ואם אתה קמת מהמחשב, אתה כבר מישהו אחר. אתה לא בא, כאילו, אין לך את הדבק, למה? כי זה נראה פחות ממשי. כאילו, אתה פה בעולם הזה נלחם בדברים ממשיים, הקיר הוא ממשי. תקשיב, יש קיר ודלת, נכון? כן. הם יוצרים לך חוויה של נפרדות. כי בעולם הממשי, הוא אומר לך, הנה, זה אתה יכול לעבור, זה אתה לא יכול לעבור, זה מאוד ממשי. אבל אם נגיד אתה פה, נגיד, וכשאתה פה, אני מדבר לך על הדלת הזאת, ואני מסביר לך, אתה רואה את הדלת הזאת, שזה ממשי עבורך. אתה צריך להבין שאתה יכול לעבור גם דרך שם, וכמו שאתה לא יכול לעבור פה, אתה גם לא יכול לעבור שם. כשאני מסביר לך את זה, אז אתה תגיע הביתה, יהיה לך יותר קל לראות את הדלת ולראות את הקיר, כי זה אותו דלת ואותו קיר בעיקרון. למרות שגם זה יש אנשים שאומרים, לא, הוא דיבר רק על הדלת פה, אתה מבין? אבל בעיקרון זה חוויה יותר ממשית, אז יותר קל לך להדביק אותה לעולם הממשי. אבל באידיאל, אם אני הולך לדבר יותר אידיאלי, זה אם נגיד אתה עושה איתי פגישה אישית, וזה לא משנה עכשיו מה זה כרוך, אבל אם אתה עושה פגישה אישית, שמה זה יותר טוב, למה? כי שמה זה ממש מולבש על המקרה הספציפי שלך. אם פה זה יותר ממשי מאשר וידאו, ואז יותר קל לך לתמלל את זה לחוויה ממשית ביום יום. ומי שיגיע נגיד 3 פעמים בשבוע, יכול לספר לך איך זה שינה אותו. בעולם החווייתי. מי שנמצא, תורא במקרה. אלה שנמצאים 99% מהזמן, הם יכולים להגיד לך בעולם הממשי, גם אם השכן קופץ לי על הראש, אני מפוקס. תבין, למה? כי זה ממש כאילו בעולם הממשי שלהם זה הפך להיות ממשי השכל. עכשיו, אבל אני אומר, בפגישה אישית לדוגמה, אם לוקחים מקרה ספציפי שלך ומסבירים לך לגביך, אז יותר קל לך אחר כך לראות את החיבור, שזה עוד פעם, זה פגישה ממשית, בעולם הממשי על משהו ממשי שלך. זה הכי אופטימלי. עכשיו, מאחר שאני בן אדם מוגבל ומצומצם, ואני לא יכול, לא, אני מדבר רצינות, ואני לא יכול 24 שעות לשבת עם כולם לכל הבעיות שלהם, לכן כתמיכה יש את הספר, את האתר, את הפה, את השם, זה, מבין? אבל אם אתה רוצה חוויה ממשית, אז תנסה להתחבר לדברים בצורה ממשית. עכשיו תראה, בפועל, עכשיו אני רוצה להסביר משהו, בפועל, אתה לא באמת צריך את זה. בוא נגיד את ההיפוך. אם אתה תשב עם עצמך ביער, ותגיד, אני עכשיו מבין, לא אכפת לי, אני מבין עד הסוף, בסדר? ולא משאיר חוץ של ספק, אתה לא צריך שום ממשי שום דבר, אתה יכול גם בלי גוף להבין את הכל, בסדר? אבל בפועל זה יותר קשה. למה? כי זה יותר, כי יש לך את הדברים הממשיים שלא נותנים לך להתחבר למופשט. תסתכל, החוויה של האחדות היא חוויה מופשטת, היא לא חוויה מוגדרת. לא משהו מוגדר, הנה אני מרגיש X, זה משהו לא ברור בדיוק מה זה, אוקיי? עכשיו, הרעיון הוא שמה שמונע ממך לחוות את זה, זה העולם הממשי. קודם, מה זה העולם הממשי? מה שדרך החושים זה נקרא ממשי, הגוף שלך זה נקרא ממשי, ואפילו השכל שלך גם הוא נקרא ממשי, בסדר? אוקיי. עכשיו, אז יש לך משהו שחוסם אותך. עכשיו, כי החוויה של מה שאתה רואה בעיניים זו החוויה הכי חזקה, כי אתה יודע, כל מה שאתה רואה ביום זה מה שבעצם... זה מה שאתה חווה גם, זה נכון, אבל פחות. זה נכון, אבל פחות, כי השכל שלך, מה שאתה רואה בשכל, זה יותר חזק מהחושים. אם בשכל אתה, נגיד, משפשף את העין, ואתה מבין שיש פה כיסא אחד, גם אם אתה רואה שניים, אתה תגיד יש פה אחד.
מבין? כי השכל הוא הרבה יותר ממשי מהחושים. אבל אם אין קונטרסט בין השכל לחושים, אז החושים זה ממשי ממשי. אם צובטים אותך, זה הכי ממשי. כי אתה גם מבין את זה בשכל, וזה גם מרגיש את זה בגוף. עכשיו, העולם הממשי הוא זה שמונע ממך לחוות את המופשט הלא מוגדר. עכשיו, השאלה היא איך אתה נלחם בו. אז בעיקרון, אתה יכול לשבת עם עצמך לבד, בלי שום קשר לאף אחד, ואתה יכול להכריח את עצמך להשתחרר מכל החוויות ולעבור לחוויה של הבלתי מוגדר. אתה יכול. אבל זה הרבה יותר קל להתמודד עם זה כשיש לך תמיכה בעולם הממשי על הדבר המופשט. כי אם השכן צועק עליך נגיד, זה ממשי. אבל אם בווידאו אני מדבר אליך, אז זה לא ממשי. זה פחות ממשי מאשר השכן שצועק. אתה מבין? אתה כאילו מנסה, אתה צריך איזון איכשהו. מה שאני רוצה להבין במשהו ממשי, אני גם צריך... אתה צריך שהאחדות במרכאות תהיה הרבה יותר ממשית עבורך מזה שאתה בטוח שאתה קיים. שמעת? אתה צריך להבין שזה אחד, דהיינו אתה צריך לא לדעת שום דבר, יותר ממש אתה יודע שאתה קיים. נשמע בטיח שם. הכי ממשי לך זה שאתה קיים, נכון? יפה. אתה צריך יותר מזה. תראה, אם הרגל, אם צובטים אותך, אתה אומר כואב לי. אבל... אתה אומר, אולי אני מדמיין, אבל זה שאתה קיים, אתה לא חושב שאתה מדמיין. אבל אני קיים, ברור. תראה, אם צופטים אותי או לא, אני לא יודע. אני מוכן להטיל ספק, אבל זה שאני קיים, זה ברור. אבל שגם בזה אני לא מטיל ספק. אם צופטים אותי, אני בטוח שצופטים אותי. בסדר, חכה, אני מסביר לך ברמות, בלבלים. אתה צריך להגיע לכזאת ממשות של האחדות, שזה יותר ממשי אפילו מהקיום שלך בכלל. זה הרבה יותר ממשי מכל מה שאתה יכול לדמיין ממשי. אבל אני מסביר לך מה עומד בפניך. בפניך עומדות חוויות ממשיות שהן חוסמות גשמיות, שהן חוסמות אותך מלחוות את המופשט בצורה ממשית. עכשיו, כי אתה היום חווה את המופשט, אבל בצורה מופשטת. זאת אומרת, אתה מבין שזה אחד, אבל בצורה מופשטת, פילוסופית כזו, תיאורטית, אתה יודע, הבנתי שזה כלום. הבנתי איך שהוא, הבנתי... לא, כשזה נשאר ברמה פילוסופית, זה לא עוזר לך. נכון, כי אתה מבין את ההבנה המופשטת ברמה מופשטת. אבל זה לא ממשי. כשאתה אומר, תקשיב, זה כלום, אתה לא מרגיש שזה כלום. אתה לא מרגיש שאתה עצמך כלום ואתה עצמך משהו. אתה אומר, כן, הבנתי שזה גם ככה, לך תדע מה מדובר. אתה לא מדבר משם. זה כמו נגיד, בן אדם רואה סרט על סין, ובן אדם סיני בסין. ושניהם מדברים איתך, שניהם מספרים לך מה קורה בסין. הוא מספר לך לפי מה שהוא ראה בסרט, הוא מספר לך ממנו, אומר לך... נגיד, הוא אומר לך, אתה יודע, במסעדה הזאת והזאת אוכלים ככה. הוא אומר לך, במסעדה הזאת והזאת אוכלים ככה, כי הוא השף שם. כי הוא אכל שם, אתה מבין? הוא אומר, אני עכשיו אוכל שם, אני מסביר לך מה אוכלים שם עכשיו. לא מה בווידאו, מה אני אוכל שם עכשיו. עכשיו, כדי להגיע לממשות הזאת, אתה צריך איכשהו להשתחרר מהממשות, הממשות הזאת, של החושים, של השכל, אוקיי? ולעבור לממשות אחרת של האין שכל, של האחד. בסדר? אבל, אני אומר לך את הדברים כפי מה שהם. עכשיו, בעיקרון, אתה יכול לשבת לבד ולתת 1,000,000% מעצמך ותצליח. 100% הצלחה. ובכל מקרה, אתה תצטרך, בכל מקרה, אם אתה רוצה את 1,000,000%, בכל מקרה, אתה תצטרך לעשות את זה גם אם תבוא לפה. אלא מה? שפה יש לך מקפצה יותר קלה. אתה, נגיד, צריך לטפס, נגיד, לראש ההר. עכשיו, מה עדיף? לטפס לראש ההר עם סולם או לטפס לראש ההר עם הידיים? נכון. תבין עכשיו, אתה גם עם הידיים תתעקש ותלחם עם הידיים, עם אצבע אחת תצליח לטפס עד לראש ההר. ככה עם האצבע תן קפיצה, תכניס את האצבע, בסוף תגיע. אבל פה יש לך סולם, יש לך דרף, יש לך מסלול. ולמה? אני מסביר את ההיגיון של זה, זה לא אמונה, אני מסביר את ההיגיון. כי פה הדברים הלא ממשיים הם בעולם היותר ממשי. אתה מבין מה אני אומר? אני אתן לך דוגמה. נגיד פעם שהיינו רואים נגיד סרטים או דברים ומפרשים. עכשיו, אם אתה נגיד רואה את הדבר הזה רק דרך וידאו, אז ראית את זה בוידאו, עכשיו אתה רואה את טלוויזיה נגיד, זה משהו אחר, זה לא קשור. אבל אם אתה במו עיניך רואה את החדשות ומנתח אותם במו עיניך, אז אחר כך גם שאתה בבית שאתה רואה את החדשות, אתה יכול לנתח. כי זה אותו דבר, זה יותר זה. אבל באידיאל, הכי אידיאלי, זה אתה צריך גם לשלב דברים אישיים שקשורים אליך, שזה אומר פגישה יותר אישית, שבה לוקחים דבר ספציפי מהחיים שלך,
ומנתחים אותו בעולם הממשי, לא בהתכתבות. כאילו בעולם הממשי מנתחים אותו, ואז אתה ממש, ואז, יותר, ואז בעצם הלא ממשי הוא יותר קרוב לעולם הממשי שלך, ואז הם מתחברים יותר בקלות. מה אתה מבין? אני מבין שבסופו של דבר אני בכל מקרה צריך לעשות את העבודה עם עצמי, אבל אם תרצה, אני רוצה... אם תרצה, אתה מוחלט. אתה יכול להגיד מספיק ל-50%. כן, לא, אבל... אני רק כן, אומר, כן. שתבין, אתה לא... זה, אני אומר, בעיקרון, אתה יכול להגיד מספיק ל-99%, לא צריך 100. גם זה פייר. אבל אתה ממש אומר שאם אני בעצם רוצה להגיע בצורה קלה יותר, אז... גם ל-90, להזר... גם ל-70% אם אתה רוצה להגיע קל יותר. נכון. אם אני... אז אני יכול להיעזר, נגיד, במפגשים פה, כי זה יותר ממשי מאשר לצפות בהרצאה במחשב. ומה זה משנה? אז מה? אז מה אם זה יותר ממשי? כי זה יותר... אני לא מחבר אותי לדברים שאני חווה בממשות שלי ביום-יום. כמו שאמרתי, אם שאני צופה בהרצאה במחשב, ואחרי זה נגיד השכן צועק עליי, אז אני אומר שההרצאה לא כל כך עזרה לי, כי בעצם ההרצאה היא בווידאו, והיא יותר מופשטת, ומה שקורה לי פה בעולם הממשי, זה אני מרגיש את זה בצורה יותר חזקה. ולכן, אם אני רוצה להגיע למוחלט, לאחדות בצורה פשוטה יותר... אם אתה רוצה לחוות בצורה יותר ממשית, כי גם זו הגדרה גדולה מדי. אם אתה רוצה לחוות בצורה יותר ממשית את מה שאתה מבין. כן. אוקיי. אז אני רצוי, לא חובה כמובן, רצוי שאני אעזר, שום דבר חובה. רצוי שאני אעזר במפגשים בעולם הממשי. גם זה לא נכון, שום דבר לא חובה מבית מסוים. מבית אחר זה מאוד חובה. אתה למה זה אמת. זה אמת. אז רצוי שאני אעזר במפגשים שגרים יותר בעולם הממשי, כדי שאני אוכל להדביק את זה אחרי זה לחוויות שלי בעולם הפיזי. אבל נתתי לך עוד דוגמה, מאוד סיבה. נגיד שאתה שומע וידאו, ואז אתה מדבר עם מישהו, אז אתה במודים אחרים, בשני מצבים שונים. אבל אם נגיד אתה מדבר עם מישהו פה, אז אתה מתרגל לדבר עם ישויות בני אדם בצורה מסוימת, בחשיבה מסוימת, אתה מבין? אז אחר כך כשאתה רואה מישהו אחר, עכשיו אם אתה עושה את זה כל הזמן, אז אחר כך יותר קל לך גם בבן אדם רגיל. שאלה מה זה בן אדם, גם יש אנשים ש... אני לא תאמין, אני מבין מה אתה אומר, אני יודע מה אתה רוצה, אבל אתה מבין מה אני אומר? אני אומר שאם אתה עכשיו בהפסקה, נגיד יושב עם בן אדם ומנתח איתו, נגיד פה, משהו קורה, כי יש גם את הדברים שלא נמצאים בווידאו, כי נגיד משהו קורה, ואז מנתחים אותו. ואז אתה רואה ניתוח על דבר ממשי. זה לא סיפור מהאגדות. הנה, משהו ממשי, מישהו אמר משהו, בואו ננתח, נראה מה עושים עם זה. ואז ביום יום, זה כאילו זה הופך להיות חלק מהחיים שלך, זה לא סיפור על סין, זה סין. תבין את ההבדל? אתה בעצם מתכוון שיש דברים שקורים פה גם חוץ מההרצאה עצמה. זה כמו ללמוד שחייה בהתכתבות בעיקרון. אתה יכול. אבל זה לא אותו דבר. אני אסביר, נגיד, זה כמו להגיד להיות שף, לדוגמה, ואתה לומד מתוך ספרים. עכשיו, אתה יכול ללמוד מתוך ספרים, אבל אם אתה לא תטעם את הטעם, אז אתה לא... עכשיו, אתה אומר, אני רוצה לזכור. למדתי 1,000 פעם שזה חמוץ ושזה מתוק, אבל לא מניח לזכור את זה. תטעם את זה, אז תמיד, כשאתה תראה את זה, אתה כבר תדע, אתה גם נגיד שיש 10 סוגי חמוץ. ואיך הסבירו לך בספר על 10 סוגים של חמוץ? זאת אומרת, תתאם, תראה את הטעמים, תלמד להכיר. מי רוצה להוסיף על זה? נו? מה את רוצה להוסיף? את לא רוצה להוסיף? אז תוסיפי בלי שתרצי. הדברים שהם כאילו, אתה רואה אותם ממשיים, אותם אתה צריך לבדוק. לראות אם זה באמת ממשי או לא, ואז כאילו, אז החוויה שלך אולי תשתנה. כן, לא, אבל מה את אומרת, מה תחברי את זה למה שאני דיברתי? מה הניסיון שלך? אני באמת באתי הרבה, הבאתי כל מנה להרצאות שלך. אוקיי. ומה שקרה זה כאילו היו דברים קטנים שכאילו פתאום ראיתי שהדברים באמת לא, מה שחשבתי שממשי הוא באמת לא ממשי, אבל זה כאילו לקחתי הרבה זמן להבין בכלל מה, שאתה, מה בכלל אתה רוצה ממני, בכלל לבדוק, לשאול שאלות, הרבה זמן שאלתי אותך מה אני צריכה לשאול בכלל, אבל כאילו פתאום זה קורה, אני לא יודעת, לא יכולה להצביע משהו. אני אומר לך עוד פעם, אתה לא טיפש. אולי נניח, לא, בשביל להבין את מה שאני אומר, אתה לא טיפש. זה לא מורכב כל כך. תבין משהו פשוט. יש שכל מופשט שהוא בספר, סגרת את הספר, זהו.
עכשיו אתה אומר, מי יחבר לי את, את מה שכתוב פה, להוא שמדבר איתי עכשיו, ללימודים, לא יודע למה. מי יחבר לי בקיצור את המופשט לממשי, זה מה שאתה. כן. מי יהפוך לי את, את מה שאני מבין בצורה מופשטת למשהו ממשי, לעולם הממשי. מי יחווה את זה גם. כן. אבל, אבל פה שזה אינטראקציה ממשית, אז מבחינה חווייתית, התודעה שלך מתרגלת בעולם הממשי לחשוב בצורה, בצורה מופשטת. לא רק מול המחשב או מול הספר. תבין כאילו שבעולם הממשי שלנו, אתה בחוויה שאתה במשך כמה שעות, אתה בגוף הזה, במקום הזה, תוך כדי שאתה זז. לא, כי נגיד בכיסא נגיד אתה יושב, ואתה כאילו במוד של ישיבה. אתה יודע כשעמדת? רגע, אני כבר לא מול המחשב, אני כבר בעולם האמיתי, אתה מבין? אבל פה אתה בעולם האמיתי, באופן יחסי בעולם האמיתי, ואתה עומד והולך ושוטה, אתה מבין? ובעולם האמיתי, בעולם האמיתי, התודעה שלך מתרגלת לחשוב בצורה מסוימת. אז זאת אומרת, זה אומר שהגל נפגשים מעבר מקפיצה קלה יותר כדי להגיע אליה. כן, היא מקרבת אותך, אבל אני מסביר גם את ההיגיון שבזה, כי זה לא סיפור של אמונה. כי זה בעצם התודעה שלך מתרגלת לחוויה המופשטת בצורה יותר ממשית. כי אתה בגוף הזה, במקום הזה, תוך כדי שאתה זז, אותו בן אדם, אתה בעולם אמיתי אתה חושב בצורה מסוימת. זה לא מול מחשב או מול נייר. זה גם דבר שאפשר לבדוק אותו. אמרתי, זה גם דבר שמה שאתה אומר, זה דבר שאפשר לבדוק אותו. כן, ומי שמגיע... אתה יכול להגיע לנפגשים יותר, ואחרי זה לצאת לעולם אמיתי ולבדוק איך זה משפיע עליך, ואז לראות אם מה שאתה אומר זה נכון או לא. זאת אומרת, דברים שאתה אומר זה לא דברים גם באוויר, זה דברים שאתה יכול לבדוק אותם. כן, לא, אני דיברתי לגביך. תראה, אני אסביר לך למה, כי בעיקרון נגיד לך למה, אתה שאלת שאלה. עכשיו, יכולתי לתת לך את כל התשובות הרגילות, יכולתי להגיד לך, תקשיב, תבדוק יותר, זה, זה. כן, אבל זה כבר אתה שמעת קודם. אתה כבר שמעת את זה קודם, אבל אתה לא מצליח ביום-יום, עכשיו בבא, שאתה צריך להגיש עבודה למבחן, אתה לא תמיד מצליח לעשות את הדבק. אבל... או שאני למשל נשאר אובססיבי לרצון מסוים שלי, למרות שאני מבין שאני לא באמת רוצה את זה, או שאין סיבה שאני ארצה את זה, ואני עדיין נשאר אובססיבי לגבי רצון מסוים. אני רוצה להסביר לך עוד דבר. בעיקרון, כשאתה שומע וידאו, זה גם בדרך כלל על מישהו אחר שדיברו. אוקיי? דיברו, אתה אומר, כן, שמעתי שהוא אמר להוא שלגבי הרצון שלו, שיבדוק. רגע, איך זה קשור אליי? כמו שלפעמים יש אנשים עם בעיות דומות לבעיה שלי, אז אני יכול יותר להזדהות איתם. כן, כן, אבל עדיין, זה שונה. מאם אתה עצמך שואל שאלה, אני אומר לך, תקשיב, אתה עצמך תחשוב ככה. זה שונה. זה לא אותו דבר. עכשיו תגיד, מה זה משנה? זה משנה. כי בנפרדות שלנו, בחוויה, זה חוויה שונה אם אתה שומע על מישהו אחר ואתה עושה השלכה לגביך, או אם אתה שומע עליך. נגיד שמישהו אומר, אני עצוב שאני לבד, נניח, ואז אני אומר לו משהו מסוים, אז אתה משליך את זה על עצמך, המוח... צריך להדביק, רגע, זה תדביק. עכשיו פה זה יותר קל, כי פה אתה שואל את השאלה, אני אומר לך, אתה עצמך ככה. תבין? אז אחר כך בפרט, אם אתה אחר כך גם שומע את זה בווידאו עוד פעם, רואה את זה בווידאו עוד פעם, אז זה בכלל כאילו, תבין? כי זה כאילו, זה, מה הבנת לגבי זה? שכשאני שומע, נגיד, על בעיה של מישהו אחר בהרצאה, אני מנסה להשליך את מה שהוא אמר, מה שטענית לו לגביי. נכון. זה אף פעם לא יהיה חזק מספיק כמו שאני מגיע לכאן ושומע אותך נותן לי את העצה באופן ישיר. דרך אגב, מה הוא הוסיף איזה מילים? אמרת אף פעם זה לא יהיה ככה. אני לא אמרתי אף פעם זה לא יהיה ככה. סתם תשים לב, אתה רואה, זה דברים שרק, זה דברים שאם לא היית יושב פה, הוא אומר לך, מה שמעת? זה יתגור מה שמעת, אבל מי יכול לתקן אותך? אבל פה הנה אני מראה לך בדיבור, שים לב, אתה הוספת, אני לא אמרתי אף פעם זה לא יהיה ככה. אמרתי שבעולם היחסי שלנו, כל זמן שעוד לא הגעת למוחלט, רגע תראה שאמרתי את זה גם כן, כל זמן שעוד לא הגעת למוחלט, אז יש הבדל בין אם אתה עושה השלכה, לבין אם מדברים עליך. אבל אם הגעת למוחלט, אז זה כן אותו דבר. כי אתה מספיק שאתה שומע שמישהו דיבר על משהו באיזה הקשר, ואתה חווה את זה לגביך בכלל. כי אתה כבר עשית את כל התמלולים, והגעת אליך, וזה ממשי אותו דבר, כאילו דיברו עליך. גם אני מדבר בהנחה שלא הגעתי למוחלט, אז... כן, בסדר, אבל אתה אמרת אף פעם. אמרת אף פעם זה לא דבר. עכשיו שים לב, אפילו האינטראקציה הזאת, עכשיו מה נתנה האינטראקציה הזאת ביני לבינך עכשיו? שהנה, אתה הוצאת מפה מילים, ומישהו אומר לך, שים לב מה אתה מדבר. תבין, הנה, נראה לך דוגמה.
אבל אם אתה היית יושב מול המחשב, טוב, כן, הבנתי, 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 ואז עכשיו אני מדבר מה שאני רוצה, כי אתה לא מצליח לראות איפה, זה כמו שהמישהו פעם קודמת אמר, שמעתי. דיבר במרוך, אתה לא שמעת, אמרנו. לא, לא, שמעתי הצעה אחרת, שמישהו אמר איזושהי מילה, ואתה אמרת שמילה קטנה יכולה לשמוע את כל המשמעות. אבל היה משהו נוסף, היה מישהו פעם קודמת שאמר, אני אהיה יותר, אני אהיה יותר טוטלי. אמרתי לו, מה זה יותר טוטלי? אם אתה טוטלי, או שאתה יותר. כן, אבל אם לא הייתי פה, אבל אם הוא לא היה פה, אז הוא אומר, כן, הבנתי שאני צריך להיות יותר טוטלי. עכשיו, זה בסדר שהוא יבין שצריך להיות יותר טוטלי. אם הוא יבין את זה מספיק זמן, בסוף הוא יבין שאי אפשר להיות יותר טוטלי. טוטלי זה טוטלי. אבל בגלל שהוא שב פה, והוא שאל שאלה בדיוק כמו שלך, אז אמרתי לטובה, אמרת את המילה יותר טוטלי. אין דבר כזה יותר טוטלי. יש טוטלי, מה זה יותר טוטלי? תבין? אבל מה שאני בא להגיד, ואז, אחר כך שהוא הולך ברחוב, הוא מדבר, הוא מתחיל לשים לב, כי הוא מבין, רגע, זה דיברו עליי, זה לא דיברו על מישהו אחר. כי כשאתה שומע וידאו, זה כאילו דיברו על מישהו אחר. דיברו על איזה מישהו, מה, בסדר, נו, כן, וזה קשור אליי, וזה דומה, וזה פה. לא, דיברו עליי, הנה, אני עצמי, זה עצמי ממש, שדיברתי, הנה, דיברו עליי. אז אתה אומר שכאילו האדם מבין יותר טוב כשמדברים עליו באופן ישיר, באופן ספציפי. כי הוא פחות צריך לעשות דימויים, כי זה פחות במדמה. הכוח המדמה בדמיון, אתה פחות צריך לדמות דבר לדבר. כי אם מדברים על מישהו אחר בנושא אחר, אתה צריך לדמות. רגע, זה דיברו עליו. בנושא מסוים, וזה דומה לנושא שלי, וזה דומה זה, ועכשיו אתה צריך לעשות את כל, וזה גם בכלל לא ממשי, כי זה רק וידאו, אתה צריך לקחת את מה שנאמר בוידאו בצורה מופשטת על מישהו, ולדמות את זה לסיפור שלך, בעולם הממשי. אבל אם בעולם הממשי מדברים איתך על משהו ממשי שלך, אז המוח זה חוסך לו את ה... זה. למרות שאתה יודע, היו מקרים שזה ממש היה זה בדיוק, אחד לאחד. היו מקרים שזה היה ממש בודדים, שזה היה ממש אחד לאחד עם הבעיה של ילד עבוד התקופה. זה נכון, אבל, כשהגעת לפה ודיברתי איתך, זה לא היה כמעט אחד לאחד, זה היה אחד. אחד לאחד. לא, זה היה אחד עצמו. זה לא היה אותו דבר, זה היה הדבר התמיד, זה גם ההבדל בין האחדות של הכאילו לאחדות האמיתית. יש אחד שאומר, כן, זה אחד. מה זאת אומרת זה אחד? הנה, מה שדיברו עליו, דיברו עליי, אחד. אבל יש אחד, לא מה שדיברו עליו, דיברו עליי, דיברו עליי. זה שונה. יש בן אדם אומר, הבנתי שהכל אחד, הבנתי שזה אני. יש בן אדם אומר, לא אומר, הבנתי שזה אני. הוא אומר, הנה אני והנה אני. זה לא זה אני. אני. מה זה זה אני? זה אני זה שניים. נכון, זה אני זה שניים. כן, זה, כי אם אתה צריך להזכיר, כי אתה אומר, זה, כשאתה מסתכל על זה, אתה לא אומר, זה אני. אתה מסתכל על זה, אתה אומר, זה אני. זה בדיוק שמעתי בהתחלה, שאם אתה לא מבין, אתה כל הזמן צריך להזכיר לעצמך שזה, אתה לא באמת מבין את זה, אתה לא צריך להזכיר את זה לעצמך. ואז אתה לא חווה את זה. מי רוצה עוד להוסיף על זה? על העניין? טוב, תודה רבה.